קופטס עמוד א', תנו רבונון. חייב אדם לשמח בונו ובני ביסוי ברגל, שנאמר, ושמחתו בחגךו. כן, אז יש פה גרסה בצד, ושמחתו אתו ובייסתךו. כן, ושמחתו בחגךו לא מלמד אותנו, הבונו ובני ביסוי. אז הם מביאים את הפסוק, ושמחתו אתו ובייסתךו. חייב אדם לשמח בונו ובני ביסוי ברגל, שנאמר, ושמחתו באתו ובייסתךו. במה משמחים? ביין. מה משמחים את בני הבית? ביין. רבי יהודה אומר, אנושים ברוי להם, ונושים ברוי להן, כל אחד מה שעושה לו שמחה. אנושים ברוי להם ביין, אנשים זה ביין, ונושים במים, ומה משמחים את האנשים? תוני רב יוסף, בבובל בבגדי צבעונין, בארץ ישראל בבגדי פשטון מגוהצים. תניא, רבי יהודה בן בסירו אומר, בזמן שביס המקדוש קיים, אין שמחה אלא בבוסו, שנאמר וזובחת שלומים, ואוכלת שום, ושמחת לפני השם אלוהיכך, ועכשיו שאין ביס המקדוש קיים, אין שמחה אלא ביין, שנאמר, ביין ישמח לבב אנוש. כן, אז תייסס כבר אומר שמה שאמרנו למעלה, ושמחת במה משמחים ביין, אז תייסס עושה שאין פה מחלוקת. זאת אומרת, גם שמה זה מדבר בזמן שאין ביס המקדוש קיים. בזמן שביס המקדוש קיים, השמחה זה בבשר של הקורבנות. היין לא פעל. היין לא פעל שום נקודה שמחה. זה, אני רוצה לבוא מכיוון אחר. זאת אומרת, שמה, בזמן שביס המקדוש קיים, ליין אין משמעות, ובזמן שאין ביס המקדוש קיים, לבשר אין משמעות. כן, זאת אומרת, זה רק בשר של שלומים. עכשיו, לענות לך, אני הייתי אומר, שוודאי שיין משמח, אבל כשיש לך בשר שלומים, אז זה לא שיא השמחה. אז לכן המצווה זה בבשר שלומים. אבל בזמן שאין ביס המקדוש קיים, בשר פשוט, אין בו כלום. אין בו כלום. נכון, זה מה שאני בא להדגיש, כן? שבשר, סתם בשר, אין בו כלום. אוקיי, אומרת הגמרא, כן, נשים נקודה. אומרת הגמרא, אומר רבי יצחוק, קסטה דמורייסה. קסטה זה כלי מידה, דמורייסה, כלי מידה שהם היו משתמשים בשביל המורייס, בשביל הציר של הדגים, דהבה בציפורי, היא אבס כמין לוגה דמקדשו. זה בעצם הגודל של הכלי מידה בביס המקדוש שהיה לוג. ולכן, אם אנחנו רוצים לדעת מה זה רביעית הלוג, בשביל ארבע כוסס של פסח, אנחנו יכולים להשתמש בכלי הזה, ובו משערין רביעי של פסח, אפשר להשתמש בכלי הזה, למדוד לתוך איזה כלים זה יתחלק לארבע, ואז אנחנו נדע שזה המידה של רביעיס בשביל ארבע כוסס בפסח. אומר רבי יוחנן, תמנייסה קדמייסה, דהבה בטבריה, הווה יסרה על דו ריבו. תמנייסה זה גם כן כלי מידה, וקדמייסה זה הקדום, מה שהיה פעם, התמנייסה, מה שהיה פעם הכלי שמדד את המידה הזאת, שהיה בטבריה, הווה יסרה על דו ריבו, הוא יותר גדול מהתמנייסה שיש לנו היום, הוא יותר גדול ממנו בדיוק רביעיס, ובו משערין רביעיס של פסח, ואפשר איתו למדוד רביעיס של פסח, זאת אומרת, אתה לוקח את התמנייסה הקדומה, ואתה מלא אותו, שופך את מה שיש בו לתוך התמנייסה של היום, ומה שנשאר לך בתמנייסה הקדום, זה רביעיס, כי הוא יותר גדול ממנו ברביעיס. אומר רב חיסדא, רביעי, מה? לארבע כוסס, למידה של ארבע כוסס של פסח, כן? כן, בסתום זה לא משנה, כן? הרביעיס הוא אותו רביעיס תמיד. כן, מה? נו. כן, לא יודע, אנחנו מחזירים במסכת פסחים. לא יודע, גם חשבתי על זה, אבל כנראה שזה פשוט שזה לכל הרביעיות. אוקיי, אומרת הגמרא, אומר רב חיסדא, רביעיס של תוירו, אצבעיים על אצבעיים, ברום אצבעיים וחצי אצבע וחומש אצבע.
אז כשאנחנו מדברים על הכלי, איזה גודל כלי בעצם ייתן לנו רביס? כן, מה הנפח של רביס? לא, לא נראה לי. כגוין רביס יין של נוזר, לא חלומי שמסיני. רביס דם הבו, משני מייסים דנפקא לא מקרא, כגוין רביס שמן לרקיקי נוזר, דקי אף לא מקרא במנוחס. ומידס חלל הכלי בריבוע, הווה אצבעיים אורך על אצבעיים רוחב, ברום אצבעיים וחצי אצבע וחמש אצבע. כן, מה שנקרא 2.7, נכון? זה גובה שתי אצבעות ועוד חצי אצבע ועוד שתי חמישיות, זה 2.7. 2.7 אצבעות בגובה, זה בעצם הקופסה שמחזיקה רביעיס. אצבעיים על אצבעיים, ברום אצבעיים וחצי אצבע וחמש אצבע, בגובה 2.7. כן? לא, רגע, מה? כן, בטח. אתה שואל אם ככה. לא, זה ככה. כן, בשלוש אצבעות שבגד, זה ככה, כן. ככה, ככה. ככה ולא ככה. אוקיי. כדתניא, מאיפה אנחנו יודעים את המידה הזאת? מאיפה אנחנו יודעים שהנפח הזה הוא מחזיק רביעיס? כדתניא, ורוחץ במים אסכול בסורי. כך כתוב בפסוק, אז אנחנו לומדים. ורוחץ במים אסכול בסורי, שלא יהיה דובר חוצץ בין בסורי למים. זה לימוד אחד. במים, וכתוב ורוחץ במים, הרש"ש מסביר, אנחנו דורשים בגלל שלא כתוב במים, אז הכוונה במים. באיזה מים? במי מקווה. כן, אז הרש"ש כאן מסביר, איפה הרש"ש? כן, כדתניא במי מקווה, מים המיוחדים זה במים, במים המיוחדים, שנקבו מתחילו מעצמון, מדלוי כוסף במים. זאת אומרת, אלה מים שכבר מזמן התאספו להיות מקווה. זאת אומרת, אותם מים, למיעוט שאובין, דעוז על אשתו מייסי בטובין. לא ורוחץ במים, שילך עכשיו יביא מים שאובין, אלא במים, המים שכבר התאספו כבר. אוקיי, אז זה מי מקווה. אסכול בסורוי, מה אנחנו לומדים מאסכול בסורוי? מים שכל גופוי אוהלה בוהן. אז אנחנו יודעים שלטבול את הגוף, זה צריך להיות מים שכל הגוף יכול להיכנס לתוכם. וכמה הן? כמה מים זה שכל הגוף נכנס לתוכו? אמו על אמו ברום שולש אמו. מה? אז למדו ורוחץ את כל בסורי, אתה שואל איך זה, כאילו מה משתמשים בו, כן? אז הרשב"ם אומר, כן, מברוחץ במים אס בסורי בלי הכל, אז אני מבין שצריך להיות במים אס בסורי, שמה שלא יהיה דבר חוצה. אחרי שכתוב כל בסורי, כן, זה הרשב"ם למטה בעמוד א', כן? כשכתוב כל בסורי, אז אנחנו מבינים שכל הגוף צריך שיהיה אפשרי שכל הגוף ייכנס למים. וכמה הן? אמו על אמו ברום שולש אמוי. סיקו, הגעת בדיוק בזמן. אמו על אמו ברום שולש אמוי. הבאת מחשבון? אני הולך לדלג על זה. מה? לא, הרי אמו על אמו זה מידה, איך קוראים? זה מידה שקבעו, כי הרי רוחב אמו, זה הרי טייסס מדבר על זה, אין אדם שהוא, רוחב אמו זה, בקיצור, זה מידה שחז"ל קבעו, כן? אבל זה לכל אדם, כן? אז אמו, אז כי למה? כי זה בא להגדיר את גודל המקווה, כן? זה בא לתת מידה למקווה, אז אמו על אמו ברום שולש אמויס, ושיערו חכמים שיערו שיעור מי מקווה 40 סעור. שמה? שהם שיערו ששיעור מי מקווה זה 40 סעור, ו40 סעור נכנס לריבוע כזה של אמו על אמו בגובה שולש אמו. אוקיי, אז עכשיו, אם תעשו את החשבון, אז היחס לבין אמו על אמו ברום שולש אמויס לבין 40 סעור, אם אתה תפחית
בוא נאמר, את הקופסה הזאת של אמו על אמו ברום שולש אמויס, אם תפחית אותו לקופסה של שתי אצבעות ברום 2.7 אצבעות, אז אתה באותו יחס שתפחית 40 סאו, אתה תגיע לריב. כן, אני אחזור על זה 20 פעם, וגם אני וגם אתה לא נבין כלום. אוקיי, לא, אבל את החלק הזה אני כן מבין, רק את הרשב"ם עושה פה חישוב ארוך ומפורט, שלא, אני לא יודע להגיד את זה, לא יודע להסביר את זה. אבל הוא אומר דבר פשוט, כן? אם אתה לוקח קופסה, שזה אמו על אמו ברום שולש, הוא מחזיק 40 סאו. אם אני אפחית את אם אני אקטין את הקופסה, בוא נאמר בחצי, אז כמה אותה קופסה שהפחתתי בחצי, כמה הוא יחזיק? יחזיק 20 סאו. אם אני אפחית אותו לרבע, הוא יחזיק 10 סאו. ואם אני אפחית אותו לעד כדי קופסה של שתי אצבעות בגובה 2.7 אצבעות, אז אני אגיע שהתכולה שלו זה רביעי. כן, זה חשבון מתמטי פשוט, רק הרשב"ם פה אני אפילו אתם יכולים להסתכל, אני לא יודע, והטייסס פה בעריכות מסביר איך עושים את החשבון, אני לא יודע להסביר את זה. גם זה צריך לפעמים לומר, לא יודע. אומר רב אשי, אומר לי רובין ברכיננו, זה אנחנו יודעים. אצבעות יש 4 אצבעות בטפח, כן? וטפח זה, אמו זה 6 טפחים, אז יש לך באמו 24 אצבעות. נו, תמשיך. הרשב"ם עושה פה חישוב שאני לא יודע מאיפה הוא מתחיל, הרשב"ם עושה פה חישוב, אני לא יודע מאיפה הוא מתחיל, אני לא מבין בכלל, כאילו אני יכול לקרוא ולזה, אבל זה לא נפל לי אז. טוב, אומר רב אשי. זה, אין לי, הרצועות זה הבעיה הקטנה. בואו נקרא את זה, אחרת אנחנו נגמור את הדף עוד 5 דקות. בואו נקרא, אין לי בעיה, מי שרוצה להגיד משהו, כן? אומר הרשב"ם, דהיינו אמו על אמו ברום שולש אמו. צריך שיהיה הכלי מולי מים, שיתבר בו אדום, ושיערו חכמים, דהיינו 40 סאו. ומינו ירפינן לרביעי של תוירו. אוקיי. אומר הרשב"ם, כיצד, איך עושים את זה? חלקהו מתחילו כולו לרומוי. קודם כל, אתה הולך להקטין את הגובה. רומוי של מקווה שולש אמויס, זה אמרנו, הגובה של המקווה שולש אמויס, דהיינו 18 טפוחים, כן? 6 טפוחים באמו, 18 טפוחים. וחלקים ל16 חלקים, עכשיו תחלק ב-16. למה? אני לא יודע. לא יודע, זה כאילו צריך לדעת את הסוף בשביל לדעת למה חלק ב-16. ברשב"ם, חלקים ל16 חלקים, ותמצא בכל חלק וחלק, טפח, אם אתה מחלק 18 ב-16, אתה תקבל איזה יחידות, כל חלק וחלק, טפח וחצי אצבע גובה, אתה תקבל רוחב טפח וחצי אצבע, כן? שזה בעצם 1.125, כן? מה? אם אתה מחלק 18 ב-16, אוקיי? אז זה 1.125, שזה חצי אצבע. ואנחנו הקטנו את הגובה, אבל הרוחב עוד לא טיפלנו בו. אז מה יש לנו? גובה ברוחב אמה על אמה. הוא מחזיק אחד מ16 ב-40 סאו, אם ככה גם את 40 סאו מחלק ל-16, 2.5 סאין. 2 סאין וחצי סאו. כן, 40 מתחלק ל-16, נותן לך 2.5. טפח וחצי אצבע, אוקיי. טפח וחצי אצבע, כמה אחרים שאצבעו יסן. עכשיו אני רוצה לחלק את זה ליחידות יותר קטנות שיוכל להתעסק איתה. אז טפח וחצי אצבע, שזה הגובה שאנחנו מתעסקים בו עכשיו, כמה אחרים שאצבעו יסן, כמה חמישיות יש. התשובה, 22.5 חומש. כן, טפח וחצי אצבע, זה נותן לך 22.5 חמישיות. למה? מדלת אצבעויס, מה4 אצבעויס שזה הטפח, 20
חומשין יש לך 20, כי זה 5 כפול 4, ומחצי אצבע בייס חומשין וחצי, ואם ככה חצי אצבע זה 2.5 חומשים, כי 2.5 זה חצי משלם. חלקים להני חוב בייס חומשין וחצי, תחלק את מה שיש לך פה, החוב בייס חומשין וחצי ל5 חלקים, ותמצא בכל חלק וחלק 4 חומשין וחצי. טוב, לא, השלה, לא מבין כלום, השלך מהן 2 חלקים שאין 9 חומשין, ועקב ביודך 3 חלקים שאין 13 חומשין וחצי של רום הכלי, דהיינו רום אצבעים וחצי אצבע, וחומש אצבע, וכאשר מיעטת את רום הכלי 2 חלקים מ5, ונשארו 3 חלקים, ונשאר לך 3 חלקים, כן תמעיט את המשכין שנשארו בידינו, מ40 סו, 2.5, דהיינו 5 חצויל. השליך 2 חלקים, ועקב 3 חלקים שאין סו וחצי, ונמצא כלי של עמו מרובו ברום אצבע וחצי האצבע וחומש אצבע. מה הוא מחזיק סו וחצי? הוא עכשיו מחזיק סו וחצי. חלקי ולרוחבי עמו על עמו, יש בו 63 חתיכות של טפח על טפח, והסו וחצי יש להם 36 לוגין. נמצא כלי של טפח על טפח, ברום אצבעים וחצי אצבע וחומש אצבע, מחזיק לוג, דהיינו 4 רביעיות. חלקי ולרוחב שתי בערב ותמצא בוי 4 פעמים אצבעים על אצבעים כנגד 4 רביעיות, נמצא כלי של אצבעים על אצבעים ברום אצבעים וחצי, אצבע וחומש אצבע, מחזיק רביעית, דהיינו ביצה ומחצה. כן, רק הראיתי לכם איך אדם יכול לדבר, נשמע שהוא מבין, נכון? קראתי את זה כאילו שאני מבין, נכון? קרוב. הפה יותר מרוב שלי באמת. כן, בדיוק. טוב, זה החלק המוזיקלי שלי, כן? טוב. יש איזה משהו אחד שלהם. טוב, אוקיי. אומרת הגמרא הלאה. אומר רב אשי, אומר לי רובין, פרחיננו. שולחן של מקדוש של פרוקים אהב. היא סל כדאי תחדוקה במהדק, אמסו באמסו, היכי מתבלה. אוקיי, אז הוא בא לדבר כזה דבר. השולחן, מה המימדים של השולחן? זה 2 אמס אורך על אמו רוחב ואמו וחצי גובה. זה המימדים של השולחן. בבית המקדוש, רק שנייה, סליחה. אז אומר ככה, יש לך שולחן, השולחן זה 2 אמס אורך, אמו רוחב ואמו וחצי גובה. ואתה צריך, אם הוא נטמע, אתה צריך להכניס אותו למקווה שהוא אמו על אמו בגובה שומש אמוס. איך אתה הולך להכניס? אז מבחינת 2 אמס אורך, אין לי בעיה איתם, למה? כי אני אכניס אותם ככה, שהשולחן יהיה, איך נקרא לזה, במאונח, אוקיי? שזה אומר שהאורך 2 אמס, הוא ייכנס בלי בעיה לעומק המקווה שהוא 3 אמס, זה אין לי בעיה. איפה יש לי בעיה? לא, לפני הרגליים, עוד רגע נגיע לרגליים, יש לי בעיה ברוחב אמו. למה? כי הרוחב אמו שלו, כן? שעכשיו הפכתי את השולחן להיות ככה, אבל הרוחב אמו צריך להיכנס לתוך רוחב אמו, ואמו לא נכנס לאמו. כי זה משעיה. בסדר, הגמרא באמת הגמרא תבוא מכיוון כזה. קודם כל, אז מה עם אמה וחצי? אמה וחצי זה הרגליים, כן? הגובה. אז רגע, זה דבר. אז קודם כל, מבחינת הרוחב אמה של השולחן, לפי הבנתי, הגמרא מניחה פשוט שככה מכניסים אותו, והבעיה קודם כל זה האמה רוחב, ועל זה בא רובין פרחיננו ואומר, מה? זה בדיוק השאלה. איך אתה מכניס אמו לתוך אמו? אבל זה הרגליים, אמרתי לך עוד רגע הרגליים. אומר, על האמו רוחב, שצריך להיכנס לאמו רוחב
של המקווה, על זה אומר רב אשי, אומר לי רב בכינו, שולחן של מקדוש של פרוקים הווה, שמה זה אומר? יש לך אורך 2 אמות ורוחב אמו, את הרוחב אמו אני יכול לפרק, יהיה לי 2 מלבנים ארוכים, שהמידות שלהם זה 2 אמס על חצי אמו. אז זה, לכן הוא הוכיח שזה של פרוקים, אפשר לפרק אותו לאורך שלו, שכל חתיכה יהיה רוחב חצי אמו. ועל זה אומר רשב"ם וטייסס, וגם הרגליים מתפרקות, כי הרגליים הם הרי אמו וחצי, ואם אתה מכניס אותו ככה, יש לך רק רוחב אמו. אומרים רשב"ם וטייסס, שגם הרגליים מתפרקות. מה? אתה יכול להדגים לנו איך? מה זה נותן האלכסון? אז מה זה, אם פירקתי את הרגליים... יפה, אתה רואה חשבון, לא? יפה אמרת, לא יודע, יפה. כן. מה? אבל היה יותר גדול. בסדר, אוקיי. זה נקודת ההנחה של הגמרא. בסדר, אין הוכחה, אנחנו תכף נתעמת עם ההוכחה הזאת. כן? בואו נקרא רשב"ם. איפה הרשב"ם? גם אני אמרתי המוסיים אורחים. כן? אומר הרשב"ם, שולחן של מקדוש, שולחן של זוב של סומי שהקסיב בי המוסיים אורכוי, ואמו רוחבוי, ואמו וחצי קוי בוס. אומר הרשב"ם של פרוקים הווה, שיכולים לפרק רוחבוי לשניים, וכן רגלי השולחן אינם מחוברים יופי ויכולים לפרק. אז אומרת הגמרא דיסא, כדאי תעדו כמהדק שאין יכולים לפרק רוחבוי, איך הם מוצאים מתבלי, הויל ורוחבוי אמו, בכלי שהוא אמו על אמו, דמי כבר היה שם באזור, כדי זה בסדר יומר. אז זה הדרך הראשונה ברשב"ם, שאנחנו לוקחים הנחה, שהמקווה הזאת היא באמת הייתה במינימום אמו על אמו. אינמי, אומר הרשב"ם, בעם השמיים שבאזור, שבו מטבילים כלי שורש שנטמעו, ואיסור רחוב האמו, והשם כך נקריס אמו. כמה מפתיע. כן, האמו השמיים שהייתה באזור, היא הייתה רוחב אמו, כי תתנן אלו ואלו מסעבים באמו. ולא שנראשון, לא שרבנו ינקב, מדומה רמשי למרסי גבי מקווה. שמה שהוא פירש בהתחלה, שבאמת מדובר במקווה, שזה אמו על אמו, הוא אומר שזה בגלל שרב אשי פה מדבר בצמוד שאנחנו מדברים על מקווה, אז ההבנה היא שאנחנו באמת מדברים על מקווה כזה. מה? למה לא? אבל אפשר לטבול במי מעיין, אפשר לטבול בנהרות, כן? אבל זה משהו ממקום אחר. כן, נו, בסדר, אבל אפשר, מה? אפשר? אוקיי, אומרת הגמרא, מהי קושיה? דילמה בים שעושה שלמה הווה מטבילי. מה פתאום החלטת שהטבילו במקווה כזה, שזה אמה על אמה ברום שולש? דילמה בים שעושה שלמה הווה מטבילי. תתוני רב חייא, ים שעושה שלמה מחזיק 150 מקווה טהרו. שהיה את הים שעושה שלמה, שזה היה גדול מאוד, ובתוך הדבר הזה הם יכלו להטביל. כן? אתה יכול לשנות את המידות. מה, למשל, תעשה 3 על 1 בגובה 1. אז הוא אומר, אתה יכול למשל לעשות את זה 3 על 1 בגובה 1. כן, אז אנחנו רואים שהגמרא יוצאת פה מאיזו נקודת הנחה, שזה היה, זה המספרים, וככה הם עשו. מה? מה? לא שמעתי. כן. למה לא? כאילו אם זה מוצר, אתה מתכוון. כן, תראו את הטייסס ברום שולש אמויס, כן? טייסס ברום שולש אמויס,
ואף אגב דקוים אז אודם שולש עמוס ולא ירויש, כן, זוכרים, למדנו את זה לגבי שהלווים, בדיוק, בנשיאת הארון, שהסוגיה שם הייתה, תלתו בשוסרה למעלה מעשרות טפוחים. זה היה הסוגיה שם. ושם דנו בגובה של בן אדם. אז אומר תייסמס, ואף אגב דקוים אז אודם שולש עמוס ולא ירויש, כן? ולכן, מה צריך בקוכין? 4 אמס בשביל הראש ואויבי הדופן, כן? מי זוכר את הסוגיה של קוכין בבבא בסרה, שזה הגודל, הקוכין זה החורים שיש במערות, ששם מכניסים, היו קוברים בני אדם, אז במקווה אומר תייספס, במקווה סגי בשולש עמוס, זה כשטויבל, אוי לי נמים למעלה. כן? זאת אומרת, אמנם, תייספס לא מציע פה שיתכופף, כי אחרת זה לא הקטע. קטע אמרנו שזה גודל שבן אדם יכול להיכנס. ומה תייס כן אומר? בגודל הזה שבן אדם ייכנס, כמות המים שתהיה שם כשהיא תעלה, שהמים יעלו, בגלל שהבן אדם נכנס, אז הם עולים עליו. ואז מה אנחנו צריכים לומר? אומר תייס, במקווה סגי בשולש עמוס, שתי בלעים למים למעלה, ומהירי כשהכלי גבוה משולש עמוס. כן, שזה קצת פה, זה קצת משנה את המשחק פה. בדיוק, זאת אומרת, אנחנו מדברים על נפח שהוא מלא במים, שהוא עמו על עמו ברום שולש, אבל למעשה הכלי הזה הוא צריך להיות יותר. ושוב, הנפח, הממדים של כלי שיהיו מלאים במים, שיחסה את האדם זה שולש על שולש. למעשה הכלי צריך להיות יותר גדול, כי בשביל שזה יעבוד צריך שהמים יעלו, ואם הוא לא יותר גדול אז הם יפלו החוץ. במקווה סגי בשולש עמוס יטויבל עליו המים למעלה ומהירי כשהכלי גבוה משולש עמוס, אם לא כן, כשיכנס יפלו המים למטה ויחסר השיעור. אוקיי? ובתרגום דמגילה דחוש שולש עמוס זה הולך עוד קטועי ראש היו שמה שהגובה זה בלי הראש. אוקיי, זה נקודה אחת יש בתייספס. יש נקודה נוספת לגבי הים שעושה שלמה. כן, מה זה בדיוק הדבר הזה שהוא עשה? הוא עשה איזה מין, הוא עשה את מה שברקת לא הצליח. נכון? הוא עשה ים. כן? כן. איפה זה? כן? עכשיו, תייספס כאן שואל, מביא מהירושלמי, שאם זה ים שעושה שלמה, אז למה זה לא נקרא מים שאובים בעצם? כן? אם זה משהו שהוא בנה ומכניסים שם את המים, אז למה זה מים שאובים? קראו מהירושלמי. ים שעושה שלמה, משם מפרבו לשאוביני. ואף אגב דקליש... מה? מה? כן, כן, כן. מה? עוד מעט אתה הולך לשאול אם יש חימום? זהו, כנראה שלא, כן? זאת אומרת, אני גם כן היה לי קשה, למה הוא מניח שזה מים שובין, למה זה לא מי גשומים? כן, אבל הירושלמי מביא תירוץ אחר. באמת, אני חוקר יחד איתכם. כי בים שעושה שלמה, בירושלמי פריך, ועלוי שאובינה. ואף אגב דקלי שמחזיק מהם סוע בלח, שהן קוראים ביובש. אין הם מקבל תומה, די מטלתם עלי וריקון, ולכן אין לנו פה כלי שמקבל תומעה. אומר הירושלמי, זה לא משנה פה. לעניין שהיא וכלי הוא, לעניין שזה יקרא מים שאובין, זה כלי. קדם ביוד חסדו, וגם מניח כלים, תחס הצינור, כן, דרך אגב, היה לי פה עוד קושיה, כן? למדנו בעמוד א' כל בסורוי, מה למדנו? למדנו כל בסורוי, לא כל בסורוי, סליחה, במים, במי מקווה. אמר הרשב"ם למות מים שאובים. מים שאובים זה דין דרבנן. לא יודע בדיוק איך... מה? זה לא נבנה. אמת המים לא נבנתה. היה המזל שעברה שם. למה לא? למה לא?
אוקיי, אז בואו נראה פה את הירושלמי, שתי סבבי. אז הוא שואל, לגבי שאי וזה ודאי נקרא כלי, גם בערך הזו ומניח כי אם תחס הצינוי. ואוי, אבל זה לא נכון, מה? לא. רגע, בעצם אתה צודק. רגע, איך זה עובד? אם הם נופלים לתוך כלי שהוא מוגדר ככלי, גם אם אתה טובל בתוך הכלי, זה מים שאובים, נכון? יפה, זאת אומרת, מה זה צריך? זה רמי שוב שנופלים לתוך הקרקע, נכון? נכון, אז מצוין. אוקיי, אז ואוהד שואל הירושלמי, איפה זה ברח לי? ואוהד, ים שעושה שלמה, או ישר נחוישס, הוא מקבל תומה. אף אגב, זה מצד זה מוני וריקון. זה דווקא כלי היציס כשלשק, שיש את הדין הזה, שצריך להיות ניטל את הכלי מוני וריקון. זאת אומרת, אם הוא מתמלא, הוא לא יכול לזוז יותר, זאת אומרת, הוא כזה גדול שכשאתה מלא אותו, אתה לא יכול להזיז אותו, אז הוא מאבד את השם כלי. אז זה הדין של מוני וריקון, אבל זה דין שנאמר בשק, ולומדים ממנו עץ, אבל לא לומדים ממנו נחוש. בקיצור, אז שואל הירושלמי, הים שעושה שלם זה מה זה היה? הרי לכאורה זה מים שוב. נו משני, מתרץ הירושלמי, טיפוטר ושהיו רגלי השבורים, שהיו עמד עליו נקובים, כמו יצירים מוין, והיו מחוברים למעיון שתחתי. זה בעצם התשובה של הירושלמי. אני לא יודע מה זה הרגלי השבורים. מישהו יודע מה זה הרגלי השבורים? אלא מה? אוקיי. אוקיי. ככה קוראים להם? רק לשבורים? הבנתי. הבנתי. ומשם זו שואל רגלי השבורים שהם מדעולוב נקובים כמו יצירים, והיו מחוברים למים שתחתיהן, שמהמעט שאני יודע על מקוואות, נראה לי שזה מה שנקרא הפתרון של השוקר, שהם מחברים את המים שאובין למים שמי מעיין ומי גשם, ואז פותרים את הבעיה. אוקיי, אני חוזר לגמרא, ולא יבחסו לוי מי ארבעו. כן, אז אמרנו במשנה שצריך שיהיה, נותנים לעוני לא פחות מארבעו קריסס, ותוך כדי אנחנו גם לומדים שיש ארבעו קריסס. שואלת הגמרא, היכי מתקני רבונן מידי דאוסי בו לידי סקונה? זוגס, כן, אסור זוגויס. ואם יש לנו 4 קריסס, אז יש לנו זוגויס, 2, 4, 6, כולם זה זוגויס. חוץ ממה שנראה בהמשך הגמרא, אבל 4 זה נקרא זוגויס, וזוגויס זה דבר מסוכן. אז היכי מתקני רבונן מידי דאוסי בו לידי סקונה? ואותניה, לא יאכל אדם, תראי, אז הנה הגמרא קצת מדברת, כן? לא אומרת כמו של אליהו, אבל אוקיי. אז ואותניה לא יאכל אדם, תראי, כן? שאדם לא יאכל שני דברים כזוגות, ולא ישתה תרי, ולא יקנח תרי, ולא יעשה צרוחוב תרי, צרוחוב זה תשמיש. אז אם ככה שאת הגמרא, איך אנחנו יכולים לשתות 4 קריסס, שזה זוגויס? אומר רב נחמן אומר, קרוא ליל שימורים, ליל המשומר רובו מן המזיקים. כן, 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 כן. מה? מה הקשר ליל לסדר? לא, יוסי שואל שאפשר לשאול את זה להרבה דברים. זה ששותה שטרי, הוא אוכל שטרי, זה הגוף שלו. מה זה שונה מהבקריסס? לא הבנתי. כי אתה לא אוכל את שתייה. רק עושה ברכה. אתה רק עושה ברכה. זה עניין של אכילה ושתייה? לא, זה עניין של גוף של אתה אומר את זה ככה בכזה ביטחון. לא, הוא יגיד שצרכיו זה גם כן הגוף שלו. כן, אני לא... אבל גם עשיית צרכיו
תשמיש בייס הכיסא. מה? לא, אני לא יודע, אני לא מבין פה כלום, קיצור. זה אחד הימים הטובים שלי היום, אם שמתם לב. כן? אוקיי. אבל יש לגבי לעזה זוהר, כך קושת הגמרא, איך עושים אבוקייסס, הרי זה זוגייס. אומר נחמן אמר קרוא, ליל שימורים, ליל המשומר רובו מן המזיקין, שלא צריך לדאוג בלילה הזה מן המזיק. רוב אומר תירוץ אחר, כאשר ברוכו מצטרף לטויבו, כסמוזת שהוא שלישי, לרוע אינו מצטרף להשלים זוגייס לסקונים שויס רביעי האחרוף. כן, בחיי גב נמרינון, וישמר אחוז, נראה בהמשך, לרוע אינו מצטרף. מה, כושר בקת המזון? כן. אז תגיד כבר את השאלה. נו. מה ההבדל בין כסמוזן לארבע קויסס שצריך חז"ל? כן. זה קראת או זה כל שברוך? נו. אני לא יודע. אתה לא יודע? טוב, גם אני. אוקיי. אומרת הגמרא הלאה. רבינו אומר, עוד תירוץ, כן, אבו כסה תקינו רבונון דרך חירוס, כל חד וחד מצווה באמפי נפשהו. כן, ופה זה כבר דברים שאנחנו קצת יכולים לדבר עליהם. כן? אומר, מה עוד מתרץ רבינו? הוא מתרץ תירוץ אחר. הוא מתרץ שבעצם הכוסות האלה אין קשר ביניהם. זאת אומרת, זוגייס הכוונה ששני דברים שהם באו בזוג. אבל הארבע קויסס הם לא באו בזוג, כל אחד בא לבד. כל אחד מצווה באמפי נפשי, אומר הרשב"ם, ואין מצטרפין זה לא זה. כן, אז כשאנחנו מתחילים לקרוא לארבע קויסס מצוות נפרדות, אז זה כבר נשמע מעניין. כאילו, מה ההתייחסות לארבע קויסס שאומר שזה כל אחד מצווה באמפי נפשי? כן, אז זה הדבר הכי שעולה בראש, שזה הרש"ש מדבר. כן, מה יהיה הנפקמינה? מה יהיה הנפקמינה בזה שאני קורא לארבע קויסס כל אחד בפני עצמו? כל אחד מצווה נפרדת. נפקמינה, אם יש לך רק שלוש. אם יש לך רק שלוש, אז אומר הרש"ש שלפי זה, אם יש לך רק שלוש, אתה תעשה על השלוש. יש ריף שנורא מעניין, שלא יודע מאיפה הוא בא, אבל זה מילים מפורשות בריף. כן, הריף כותב שמאחר וכל אחד מצווה בפני עצמה, הנה, רבינו אומר, כל אחד ואחד מצווה בפני עצמו הוא, ואומר רבועסו, הויו וכל אחד ואחד מצווה בפני עצמו הוא, ברכינון בפרגופן הכל כסף וכסף. כן, שזה בעצם מה שקוראים שבר כל פעם בפרגופן. שאני אומר, למה אני לא מבין את זה? אני לא מבין את זה כי, אני מבין ככה, אני מבין שלכאורה, למה אתה מברך כל פעם בפרגופן? הרי זה הכל באותה סעודה. אז הוא בא לו לחדש שכן, לכן מברכים, כי כל אחד מצווה בפני עצמה, כן? מה שאני לא מבין, זה שבפרגופן זה לא פרקס המצווה, זה פרקס הנהנים. אז מה זה אכפת לי שכל אחד מצווה בפני עצמה? איך ההפרדה של המצוות מחייבת אותי בפרקס הנהנים? זה, מה? האם אני מברך לכל הפרסטות? רגע, לא הבנתי, למה לא לברך פתאום? לא, הרי כשאני מברך, אז אני מוציא את מה אני מברך ביניהם. למה לא? אתה אומר הגודל, אתה עושה את כל הסדר. לא, אבל למה זה שונה? למה זה שונה אם אתה אוכל או לא? נגיד אני מברכתי בפרגופן מה שבכוס השני. אז למה על הכוס השלישי? למה אני מברך עוד פעם בפרגופן? אבל למה זה קשור לזה שאכלת ביניהם או לא? בגלל שברכתי פרקס המוזן, זה סילוב. אתה אומר פרקס המוזן, הבנתי. אז היה שאלה, התחלתי, מה אני עושה? לא אכלת שום דבר, לא, אבל שם היה...
אוקיי, זה מה שכתוב פה בריף. כן, זה מה שכתוב פה בריף, שזה מצווה לא צריכים בפרק. זה שזה לי זה מעניין, כי המצווה, ההפרדה של המצוות מחייבת אותי בפרק סנני, שזה מעניין. אוקיי, אומרת הגמרא הלאה. אומרת הגמרא הלאה. אבל עשית איזושהי נתקן על זה. פה, מה נתקן? על הפרקס מוזן, איפה היה לי? אוקיי, מה ראינו פה בממרה הזאת? בברייסה, זה הברייסה. ראינו שם, אבל לא יעשה צרוכוב תרי, כן שזה תשמיש. אומרת הגמרא אצלנו עכשיו בשעה ראשונה, לא יעשה צרוכוב תרי, אמי, נמלחו. למה זה נחשב זוגויס? הרי זה נמלח. אומר הרשב"ם, נמלחו, זה תשמיש ראשון, גומר ביעוסוי וביטל תאווסוי. משהו קורה אחר כך, זה לא זוג של הקודם, זה משהו חדש, זה נמלח. אומר אביי, אין הכנמי, אתה צודק. הוכי כאומר, לא יאכל תרי וישתה תרי ולא יעשה צרוכב אפילו פעם אחת. זאת אומרת, מה שכתוב בברייסה, לא יעשה צרוכב תרי, זה לא ככה צריכים לקרוא את זה. לא יעשה צרוכב זה לא עניין של זוגויס, אלא זה לא יעשה צרוכב אחרי הדברים האחרים שהוא עשה בזוגויס. עכשיו ביעשה צרוכב זה אפילו פעם אחת. לא עבוד זה זוגויס, אלא עבוד לעשה צרוכב אחרי שהוא עשה זוגויס באכילה ושתייה. דיל מחולש, חוליש ומשרה. אומר הרשב"ם, אוכי כאומר, לא יאכל תרי ויעשה צרוכב אפילו פעם אחת. כלומר, אדם שאוכל זוגויס, אם אדם אכל זוגות, אז מה זה אומר? שהוא בסכנה. אז יזוהר בעצמו של אישה משמיתו זה אחרי חיים, עד זמן מרובה, למה? דיל מחוליש מחמס תשמיש, והייתי זוגויס כוי משרה מעשית. זאת אומרת, רגע שהוא אכל זוגויס, אז הוא נמצא בסכנה, אם הוא יעשה צרוכב, אז הוא מחליש את עצמו, והוא נהיה יותר חשוף לסכנה. מה? זוגות, 2 תפוחים, 2 בננות, 2 מילקין. מה? לא, בסדר. לא, כי... למה? בגלל שבתשמיש זה הפשטס. עושה צרוכב ונגמר. מה שקורה אחר כך זה חדש. אבל באכילה יש המשך אכילה. אין המשך תשמיש, זה משהו חדש.